מאמר למד א', מהו בעבודה? אסור ללמד את תורה לאקום. הזוהר הקדוש בחוקת, והסולם עוד ב' אומר, כותב וזה לשונו. אבל זאת בלא תוספת וב, המילה זאת לא וזאת אלא רק זאת, היא חוקת התורה ודאי, שהיא המלכות הנקראת חוקה, רובה מצד זעיר אנפין שנקרא התורה, ולא התורה עצמה שהוא זעיר אנפין. הדין התורה, גזירת התורה, שהוא מלכות. מה שאין כן, וזאת התורה, הוא להראות שהכל הוא בייחוד אחד. ולכלול כנסת ישראל, שהיא המלכות והקדוש ברוך הוא, שימצא הכל אחד. עד כאן לשונו. ויש להבין מדוע הזוהר הקדוש מכנה את המלכות בשם חוקה, ולמה מלכות מוכרחת להיות רק חוק בלי שכל. וכבר מצינו ברש"י שפרש וזה לשונו, זאת חוקת התורה. לפי שהשטן ואומות העולם מונעים את ישראל לומר מה המצווה הזאת ומה טעם יש בה. לפיכך כתוב בה חוקה, גזירי מלפניי, אין לך רשות להרהר אחריה. עד כאן לשונו. משמע, משמע מכאן, מתי נקרא חוק? רק בזמן שאומות העולם שואלים מה המצווה הזו, וצריכים לתת תשובה על זה. ומהי התשובה? חוק. זו התשובה. כך צריך לענות לאומות העולם שבתוכנו. חוק, גזרה. משמע שדווקא בזמן שהם שואלים למה, אז שייך לומר שוב מקיים את המצווה מטעם חוק. אחרת אין כאן משמעות שמראה שהוא מקיים את המצווה מטעם חוק. וגם זה יש להבין. הלא יותר טוב היה אם המצווה הזאת הייתה מלובשת בשכל. מה זה מלובשת בשכל? שהיה לי טעמים שכליים מדוע צריך לקיימה. היינו שהיה יותר קל לקיימה, לקיים את המצווה. אם היה לי טעמים שכליים, אם כך מדוע רוצה הקדוש ברוך הוא שדווקא תהיה בתור חוק, שזו צורה יותר קשה לקיים את המצווה. הלא יש כלל. אין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו. טרוניה הכוונה היא בעלילה. כשנדבר בדרך העבודה, רוצה לומר
נלך לפרש את זה עכשיו בדרך העבודה. כי זה מה שמעניין אותנו, עבודת השם. שאר הדברים לא מעניינים אותנו. לא מעניינים. זה לא הדבר העיקרי, אלא הרי באנו לפה להיות עובדי השם. בן אדם צריך לדעת שזה מה שצריך לעניין אותו כשהוא לומד תורה. זו דרך להסתכלות. בדרך העבודה יש להבחין בדברים. חלק המעשה וחלק הכוונה. בעולם הגשמי, דהיינו בתודעה הגשמית שלנו, אנו רואים שהאדם מסתכל בעיקר על השכר. הוא נצייר מצב שהאדם עובד אצל בעל הבית ונותן העבודה, אומר לו, אני רוצה שתעבוד אצלי. מה שאתה עושה, אין לך מה להבין? אין לך להבין בשביל מה אני צריך לעבודה הזאת. אלא, אתה יכול לחשוב שיותר טוב היה בשבילי אם לא הייתי מצווה לך לעשות את הדברים האלה שאני מצווך, ואני לא יכול להסביר לך לאיזה צורך אני צריך את אלו המעשים שתעבוד בשבילי. תמורת זה תגיד לי, כמה אתה מרוויח בעבודה אצל שאר האנשים שאצלם אתה כן מבין לאיזה צורך אתה עובד? והיות שאני רוצה את העבודה הזאת, לכן נשלם לך פי 10 וכפי שהיית מרוויח אצל אחרת. בטח שהיו קופצים על עבודה הזאת. מדוע? היות שכולם מסתכלים על התמורה והשכר. והיות שהוא משלם פי 10. למשל, בשוק משלמים $1,000 לחודש. והוא ישלם $10,000. בטח שעל העבודה הזאת, לא נגיד שהם עובדים למעלה מהדעת, שהעבודה שלהם נקראת חוק. טעם שזה בתוך השכל שכדאי לעבוד, גם אם אני לא מבין מה אני עושה. אבל יש בזה היגיון. וזה שכל לעבוד בצורה כזאת. למה? כי השכל מחייב שעיקר מה שהאדם עובד הוא בשביל שכר. לכן מי שנותן יותר שכר, אז לא צריכים לעבוד. וזה נקרא בתוך הדעת. החיים, מי מבין את הדוגמה? אם היו אומרים לבן אדם שהוא צריך לרצוח, האם גם היה רוצח מקבל פי 10? לא. למה? כי היום מכניסים אותו לבית סוהר, או כי יש לו ערך, אסור לרצוח בני אדם. והוא פועל מטעם אידאה. אבל זה כבר לא שכל. מדוע אתה מחזיק באידאה הזו? בשביל מה? כי ככה החברה תתקיים, כי ככה יהיה לך יותר טוב, אז בוא נבדוק, אולי $10,000. או $100,000, או $1,000,000, יעשו לך יותר טוב. ולכן צריך להיות, אם הבדיקה היא מה עושה לי טוב, אז איזה מין ערך זה שאני לא רוצה לרצוח. לכן הכל מתגלגל בסופו של דבר. על פתחו של השכל. כל זמן שאני רוצה לעבוד עם תועלת אישית. ומה נקרא אצל הנבראים למעלה מהדעת?
זה שאדם צריך לעבוד בלי שכר ובלי שום תמורה. וזהו מטעם מטרת הבריאה, של היטב לנבריו. היינו שהנבראים יקבלו טוב ועונג. וממטרה זו נמשך שיהיה לנברא רצון לקבל לעצמו. ומצוץ בוריה נמצא בנברא. כלומר, כל מה שהוא עושה יהיה הכל לתועלת הנברא. כי כך היה רצונו יתברך. לכן כשאומרים לאדם שהוא צריך לעבוד בלי תמורה, זה נקרא למעלה מהדעת. שהוא נגד השכל, היינו נגד המטרה. ואז כשאומרים לאדם שהוא צריך לעבוד על מנת להשפיע, תכף באה שאלת הרשע. הרשע שבתוכו. אשר שואל, מה העבודה הזאת לכם? שאין אתם דואגים לתועלת עצמכם, אלא לתועלת השם. בטח צריכים לתת תשובה מתקבלת על הדעת. הלא הוא טוען ישר לעניין. כי הוא אומר, אתם רוצים ללכת נגד הטבע. ומה אמרו רבותינו זל לענות לשאלה כזאת של הרשע? אמרו לנו בהגדה, הכה את שינה. תירוש, שאין על זה שום תשובה של חוק. אין על זה שום תשובה של שכל, אלא של חוק. מתי שרוצים להתגבר עליו, ואומרים שכדאי לעבוד לכבוד המלך, יש לי תירוץ שכלי למה זה טוב, ואני בגלל תירוץ שכלי עובד בשביל המלך ולא בשביל עצמי. אז גם הוא מוצא תירוצים. והוא נעשה יותר חכם. הוא מתחיל לשאול שאלת פרעה הרשע, שאומר, אם כך, אתה אומר שכדאי לעבוד לתועלת השם, מי זה השם בכלל? אשר שמע בקולו. נמצא שיש כאן בית טענות צודקות. מה הוא מי? מה העבודה הזאת לכם? ומי השם אשר שמע בקולו? ולפי מה שאמר האמור זצ"ל, זוהי רק טענה אחת. אלא היות שהאדם רוצה להישאר באהבה עצמית, לכן הוא טוען, כמו חכם, והוא חושב בגאווה, עלי בדמת אני איש גיבור, אני לא סתם עמך, שלא יכול להתגבר. אולם, מה כל הבעיה? שאני לא יכול לענות לשאלות האלה בשכל. שאני לא יודע את השם. כלומר, אם השם היה מתגלה אליי, ולא הייתי צריך לעבוד כך שצריך להאמין בהשם, הייתי תכף עובד לטובת השם, לטובת השם. תאמין מה נותנים לי בשכל לראות את השם. נמצא הוא רוצה להישאר באהבה עצמית. לכן הוא אומר, טענת חכם. רוצה להפוך את האמונה לידיעה. אומר, עכשיו אני מאמין, אין לי ברירה, אני עובד באמונה, אבל אם הייתי יכול להבין את זה בשכל, היה יותר טוב. לכן הוא טוען טענת חכם. הוא לא כמו שאר אנשים שאין להם כוח התגברות.
שהם כמו ילדים קטנים. מה שהם רוצים, הם רוצים רק לעצמם. לא זה. אתה יכול להגיד, זה מפת גאוותו. אומר משה, כן, אני גבר. כי אני יכול לשלוט על עצמי. אולם אם הבורא רוצה שיעבוד בשבילו, שלא יסתיר את עצמו. באופן שלא נוכל להשיגו. איזה הגיוני הוא אומר, שרק צריכים להאמין בהשגחתו. נמצא. שהוא מלביש את האהבה העצמית בלבוש של גאווה. זאת אומרת, שהרצון לקבל לעצמו גורם לו שיהיה בעל גאווה. וכל מה שאדם אומר שלא רוצה להאמין, הוא בעיקר שלא לבטל את הרצון לקבל לעצמו. ועל זה אמר המור זצ"ל שאנו צריכים להאמין, שדרך זו של האמונה לבעל המעדת, וגם עניין זה שנעבוד בשבילו ולא לטעול את עצמנו, אין זה בא מטעם שהבורא רוצה בכל הדברים האלה לטובתו, אלא הכל לטעול את האדם. גם בשום מבקש מאיתנו לעבוד למעלה מעדת. שום שהבורא רוצה לתת לנבראים טוב ועונג, ושתהיה בשלמות הנאה. כלומר, כדי שלא ירגישו בעת קבלת ההנאה מבחינת בושה. כי אז ההנאה לא תהיה שלמה. לכן נתן לנו עצה. א', שנעבוד בשבילו. ושעל ידי זה נוכל לקבל טוב העונג. ולא נרגיש שום אי נעימות בעת קבלת ההנאה. כי אם אנחנו מרגישים אי נעימות, אז זה לא דבר שלם. האי נעימות מפריע לנו לקבל הנאה שלמה, והרי הבורא רוצה שנקבל הנאה שלמה. בעת, מטעם שלא יהיה לנו את עניין הבושה, ניתן לנו עוד תיקון, הנקרא מבחינת אמונה למעלה מהדעת. היות אם הייתה השגחה גלויה. כמו שכותב בהקדמה לתעס, עוד י' ג' מי יודע. אז לא היה שום אפשרות לעשות משהו לתועלת הבורא. אלא הכל היה מוכרח להיות לתועלת עצמו. כלומר, אנו רואים איך קשה לאדם לוותר על התענוג הגשמי ולומר, אני אקבל את התענוג רק בזמן שאוכל לכוון לשם שמיים. אחרת אני מעדיף, לא רוצה לקבל את התענוג. אנחנו רואים שזה קשה לאדם, בדברים פשוטים. ואנו צריכים להאמין במה שאומר האריה הקדוש, שבסיבת שבירת הכלים נפלו ניצוצים קדשים לתוך הקליפות. זה היה נאום רב של הרשימה. המכונים בדברי הזוהר הקדוש, בשם נהירו דקיק. כלומר, הערה קטנה מן הגנושה. ומזה נובעים כל התענוגים הנמצאים בעולם הגשמי.
ומזה האדם יכול לעשות חשבון. אם על תענוגים קטנים קשה לעשות בחירה, ולומר שהוא נזהר לקבל תענוגים גשמיים רק לשם שמיים, כלומר הוא מוכן לוותר על כל תענוג ותענוג שהוא מקבל, אם אין הוא יכול לכוון לשם שמיים, על אחת כמה וכמה, שאם היו מגולים הטוב והעונג המלובש בתורה ומצוות, כי שם התענוג הוא גדול בהפלאה יתרה, שכל התענוגים הגשמיים לא משתווים למעט אפילו ממה שקיים בתורה ומצוות, אז הנבראים לא היו מסוגלים לעשות בחירה ולעשות הכל לשם שמיים, כי האור היה כל כך גדול שבתי היו עוטפים אחרי האור, אחרי המתנה, ולא אחרי נותן המתנה. אלא היו מקבלים את הטוב והעונג לתועלת עצמם. כמו שהם מניחים לך $5 מיליון על השולחן ואומרים לך, תניח תפילין, ואם אתה מניח לך $5 מיליון, ואם אינך מניח, אתה נכנס. אתה נכנס ב-$200,000. עכשיו אומרים לי, תניח לא בגלל העונש ולא בגלל השכר, אלא למה אני אניח? כי שאתה רוצה לעבוד לשם שמיים. האדם לא מסוגל. צריך להסכים לוותר על האור קודם. וזה קשה. אבל זה נותן לנו את האפשרות ללכת למעלה מהדעת. פה רק רצה לבאר לנו שעניינים גשמיים הם קשים אם אין הסתרה. לכן חייבת ההסתרה כדי לעשות את העבודה. שואל גדעון, איך אפשר לשכנע את עם ישראל שבתוכי לעבוד ללא ראיית פניו יתברך? אז אני אגיד לך, אפשר לקבל את זה למעלה מהדעת. אין איך לשכנע. יש, אפשר לגרות נקודה בתוך האדם שרוצה את האמת כי זאת האמת. אם הנקודה הזאת יש לה גירוי אחרי סך פעולות גדולות שעשית, אז היא תתעורר. אם לא, היא לא תתעורר. אי אפשר להכריח אף אחד לשום דבר. מלמעלה דואגים, מטעם מלכות הנקראת מלכות שמיים, כפי שמביא פעל הסולם במאמר השלום, שזה יכריח את האדם לעשות את העבודה, היות והבורא הוא לא בורא סתם את העולם, הוא בורא עם תכלית. והרי לא יכול להיות שהתכלית הזאת לא תצא לפועלה. ואנחנו רק פרטים המצויים בתוך התכלית הכללית הזאת, שחייבים לעשות את התיקון. לכן, ידאגו לנו מלמעלה על ידי איסורים חס ושלום, שיכריחו את האדם להניע את עצמו ולשאול את עצמו, האם כדאי להמשיך ככה? וגם אז אסור יהיה לו לברוח מהאיסורים, אלא זה יעורר אותו לחפש בעצמו את הנקודה, שהיא נקודת האמת, נקודת הטוב. ואז בלית ברירה יחפש את הנקודה, בגלל האיסורים. האיסורים מצד עצמם הגופנים לא מזכחים את האדם. מה שמזכח את האדם, זה רק אם הוא עבר מזה לנקודה פנימית. כי רק הפנימיות היא זו שפועלת בהיות האדם אדם. אבל כאשר מתייחסים לדברים חיצוניים, גשמיים, זה רק סימנים. לכן צריך לתת סימנים. אבל אם אתה נותן סימנים למי שאין לו בעל ידע בסימנים, שהסימנים אין להם אפשרות לגרות אותו לנקודה האמיתית, הוא לא יתעורר. אז מה יש לנו לעשות בכל זאת?
מה שצריך לעשות זה להפיץ כמה שיותר את החוכמה, מתוך כך שהחלק שראוי להתעורר, יתעורר, וישחף בעקבותיו גם את השם. רק צריך לפרסם אותה לא במטווה של שקרים, אלא בצורה אמיתית. מאמר למד א', אסור ללמד תורה לעקום. עמוד שין פי ח' טור א'. ולצורך זה שהנבראים יוכלו לתקן את עצמם, בכדי שתהיה להם דבקות והשתברות הצורה, בעת קבלת הטוב והעונג, נעשה צמצום והסתר. ואז אין הטוב מגולה בתורה ומצוות. ואדם מקיים תורה ומצוות מטעם אמונה. כלומר, שהוא בוחר בתורה ומצוות, מחליט לקיים תורה ומצוות, לא מטעם שיש לו הנאה בתורה ומצוות. כי עדיין הטוב והעונג לא מגולים. כי מטעם שהאדם מתקן את כלי הקבלה שלו, שכל מה שהוא עושה יהיה לשם שמיים ולא לתועלת עצמו, שורה על האדם הזה בחינת העלם והסתר. ואז יש מקום בחירה. במקום שיש העלם והסתר, יש מקום בחירה. היינו לבחור, לראות אם הוא עובד לתועלת עצמו, האם הוא רוצה את מקום ההרגש או את מקום האמת. כי הוא יודע שהאמת היא שהוא צריך לפעול לתועלת השם, לשמע. אבל הוא לא מרגיש שם את תועלת עצמו, הוא לא מרגיש שם הנאה. אם הוא היה מרגיש הנאה, הוא היה מבין שיש בכך תועלת. לכן פה קיימת בחירה, אחד שהוא לא מרגיש שהעבודה למען שמו יתברך מביאה לו תועלת אישית. זה לא מענה אותי. האם אני מסוגל לעשות גם אם זה לא מענה אותי? שם הבחירה. מה שאין כן, אם היה מגולה הטוב והעונג, אז היו הנבראים מוכרחים להישאר בבחינת תועלת עצמם. היות שלא היו יכולים להפריש עצמם מתורה ומצוות, מטעם השגחה גלויה. למה? כי אם היה מגולה הטוב והעונג, היו עובדים את השם בגלל הטוב והעונג, לא בגלל שרוצים לעבוד את השם. אז שוב היו חוזרים לעבודה לקבל לעצמם. כמו שכותב בהקדמה לתת, וזה לשונו. ונניח, למשל, אם היה הקדוש ברוך הוא נוהג עם בריאותיו, והשגחה גלויה. באופן אשר האוכל, למשל, דבר איסור, יחנק. תכף על מקומו. בכל העושה מצווה אחת, ימצא בה התענוג הנפלא, בדומה לתענוגים המצוינים ביותר שיש בעולם הזה. כי אז מי פתי? היה מערער אפילו לטעום דבר איסור, בשעה שהיה יודע שתכף יאבד מחמתו של אותו תענוג את חייו. כמו שאינו מערער לקפוץ לתוך דלקה.
וכן מפתי היה עוזב איזה מצווה מבלי לקיימה, תכף בכל הזריזות. עד כאן לשונו מהקדמה לתמס. נמצא. שעניין זה, שעל אמונה ועניין של עבודה, ועל מנת להשפיע ולא לטול את עצמו, הכל לטובת האדם. ההסתרה הזאת היא לטובת האדם. והנה שאלנו, לצורך מה ניתנה לנו העבודה בסדר של למעלה מהדעת, בדרך האמונה, שצריכה לבוא בדרך ההסתרה? הלא ההיגיון מחייב שאם הקדוש ברוך הוא היה נותן לנו את העבודה בתורה המצוות, בהשגחה גלויה, בתוך הדעת והשכל, היה יותר קל לעבוד את עבודת הקודש. ואין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו. אם כך, מדוע עשה ככה? עוד אפשר להבין, אם המטרה הייתה העשייה של הדבר עצמו, אז באמת ככה היה עושה. ואז היינו עושים את המצווה. אבל המטרה היא לא עשיית המצווה. המטרה היא הרגש הנובע מעשיית המצווה. הכוונה שבמצווה היא המטרה. ואם לא תתקבל הכוונה הנכונה, אז עשיית המצווה לא נצרכת. אומנם את הכוונה אפשר להשיג רק בתוך מעשה המצווה, אבל מעשה המצווה הוא אמצעי לכוונה. לכן אם היה רוצה מאיתנו רק את המעשה, היה נותן לנו עונש גדול על אי עשיית המעשה, מורגש בפועל, ואז ממילא היינו עושים את המעשה. אבל כנראה שלא המעשה הוא הרצוי, לא זה מה שהוא רוצה מאיתנו. ואם כך, מהו שחלם הכוזרי ובא וחקר ודרש על חלומו, שאומר כוונותיך רצויות, אך מעשיך אינם רצויים? האם יש מצב שיש לבן אדם כוונה אמיתית, אבל רצון לא אמיתי? מעשה לא אמיתי? תשובה, יש מצב כזה ביניים. יש מצב ביניים שאני מאוד רוצה לאהוב מישהו, אבל אני לא עושה את המעשה הנכון. יש מצב ביניים כזה. אבל ודאי שהוא ייפסק, כי הוא חייב להיות תמון בתוך מעשה נכון. ואם לא, לא יהיה לו קיום. ולכן אנחנו צריכים להשתית אותו או לבנות אותו נכון בתוך מעשה נכון. אומר לנו, הלא ההיגיון מחייב, שאם הקדוש ברוך הוא היה נותן לנו את העבודה בתורה מצוות בתוך הדעת והשכל, היותר קל לעבוד את עבודת הקודש, ואין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו כנן. אם כך, אנחנו חוזרים על השאלה, מדוע עשה ככה? והתשובה היא שרק בדרך הלב והסתר ישנה אפשרות שהבריאות יגיעו לשלמות. היינו, שיקבלו את הטוב והעונג, אבל לא סתם, על דרך השלמות. ולא ירגישו אי נעימות בעת קבלת התענוגים. לכן יוצא שדווקא בזמן שאנו יכולים ללכת בבחינת מוחה וליבה להשם, דווקא דרך זו היא הדרך המוצלחת ביותר. ולא כמו שכל אחד ואחד חושב שאם הקדוש ברוך הוא
ייתן לנו את זה דרך העבודה מבחינת השכל, היינו שתהיה השגחה גלויה, מזה יבואו הנבראים לשלמות. על זה יכול לומר, כמו שכתוב, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרככם דרכי נאום השם. אבל זה ההרגש של האדם הטבעי, שאם היו מגלים לי היה יותר טוב. לכן כולם רדופים אחרי הגילויים. אבל זה תפיסה מדעית. יוני שואל, למה נפסק בשולחן ערוך שמצוות אינן צריכות כוונה? כמובן זה מחלוקת. אבל גם על הדרך שמצוות אינן צריכות כוונה, צריך לומר שעשיית המצווה אינה צריכה כוונה, כי רק אמצעי להגיע לכוונה. אז אתה צריך לעשות אותה ואינה צריכה כוונה. שלא תאמר שאם אין לך כוונה לא תעשה את המצווה, כי יש גם מצווה מכשירה אותך לכוונה. ונקרא תרייגיטין. על תרייגיטין נפסק שמצוות אינן צריכות כוונה. אבל הרי מצווה זה אור חוזר, אפשר לעשות אור חוזר בלי כוונה, זה צמצום, זה לא אור חוזר הנדחה. זה יכול להיות קו שמאל, זה לא יכול להיות חיריק, לא יכול להיות מנולה. מנולה זה רק במסר, זה חיריק, זה לא קו שמאל. ההסתרה היא על הטווח הקצר, אבל בטווח הארוך נראה שיש איזושהי התקדמות או רווח או הליכה בדרך יותר נכונה מאשר הליכה בדרך אחרת. האם אדם צריך להסתיר מעצמו את גם את הרווח הזה, או את מה שהוא רואה כרווח? כן. הוא צריך להסתיר מעצמו ולומר לעצמו, זה לא משנה לי מה הרווחים. גם אם הם עולים בעיניו, הוא צריך לומר, זה לא משנה לי מה הרווח. אני לא עושה את זה בגלל הרווח. תחשוב עכשיו שאתה הולך לעזור לחבר. ואתה יודע שאתה תרוויח מזה. נאמר, אתה עולה לחתונה של חבר, ואתה אומר, אם אני נותן לו $100, הוא נותן לי 200. האם כדאי לתת לו $100 בגלל שנותן לך 200? כי הוא נותן כפול, או שתיתן לו $100 ותסתיר מהצורה הזה שהוא נותן 200 בשביל הרגש האהבה. אם אתה רוצה לבנות איתו אהבה, אתה חייב להסתיר מעצמך את זה שהוא נותן לך. ואם לא, אתה לא יכול, אז יש פה בעיה גדולה. אתה לא יכול לבנות אהבה. אז הקדוש ברוך הוא דאג לנו, כי אנחנו לא תמיד יכולים להסתיר. כי אם אנחנו יודעים שהוא אדם שנותן תמיד פי שתיים, לא משנה כמה אתה נותן, מה אתה תעשה? אתה תלך תאסוף הרבה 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 מצוות, אפילו בהלוואה, מעל לכוחך האנושי, כדי לתת לו לא $100, אלא $100,000. למה? הוא יש לו כלל, אני נותן כפול. ואתה מכיר זה. אז אתה תיתן לו כמה שאתה יכול לאסוף, אפילו בהלוואה הכי רחוקה. תעשה מצוות מעל כוחך. למה? כי אתה יודע, אתה מקבל מיד חזרה. לכן, לא על דרך זו צריך לקיים תורה ומצוות, אלא על דרך, לא משנה לי מה הוא נותן. אני לא עושה זה בגלל שהוא נותן, אבל הקדוש ברוך הוא כבר דאג לנו. איך הוא דאג? שכשאני עושה מצווה, אני בכלל לא מרגיש שהוא נותן. אבל אני יודע, אמרו לי חז"ל שהוא נותן. אני לא מאמין להם. אני רוצה להאמין להם, אני לא מאמין להם. אני רוצה לחשוב שאני מקבל שכר גדול. אני לא מאמין להם שאני מקבל שכר גדול. גם אסור לי לעשות את זה מטעם שבעתיד אני אקבל שכר גדול, כי אני מאמין להם. כי אם חבר שלי בא ואומר לי, תשמע, הוא נותן פי שתיים, כדאי לך לתת לו. גם לו לא כדאי לי להאמין. אם אני רוצה למנות אהבה, אבל אם לא אכפת לי מאהבה, אלא כל מה שאני רוצה שהוא ייתן לי, כפול, או שלי יהיה כוח לעשות את המעשה, דהיינו לתת לו מתנה כמה שיותר גדולה,
אז היה טוב שהייתי יודע את זה, שהוא נותן כפול. אבל אם לא, היה טוב שאני לא ידע, שלא יהיה גילוי, שתהיה הסתרה. קדוש ברוך הוא דאג לנו, עשה לנו הסתרה. למה? כי זה האפשרות לבנות את האהבה. שונה מאשר אני אוהב אותך. כי אם אני אוהב אותך, מה אכפתי לתת לך כמה שיותר? מה אכפתי לתת לך את כל כספים, אני מאמין בך. מה בעצם ההוכחה לאמונה? עוד פעם, יש אחד שאומר שאני מאמין, הוא מאמין, מאמין שיש בורא עולם, מאמין, הכל טוב. ואחד עובד על זה ב... מה ההוכחה לאמונה? אין הוכחה לאמונה. זאת האמונה. זאת חוקת התורה. כזה ראה וקדש. זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. איך הוא יודע? על פי השם. אין שכל בזה. שי שואל, האם מה שאתה רואה כרווח, לא בעצם בסופו של דבר גם הוא אשליה? התשובה היא כן, אבל גם אם בן אדם הוא נמצא באשליה שיש מולו אריה, הוא עדיין פוחד. ולכן אם היינו רואים שיש לנו רווח מהבורא, אפילו באשליה, ובאמת לא היינו מקבלים. נאמר שהיינו חושבים שהוא ייתן לנו מכונית טובה, או ייתן לנו בריאות, או פרנסה טובה, אם אני אקיים מצוות. גם אז, אפילו שהוא לא ייתן לנו, אפילו שזה אשלייתי לגמרי, גם אז העבודה הייתה עבודה לא טובה, כי לא תבנה אהבה. מה היא תבנה? אנוכיות. ולכן זה לא משנה אם זה אשלייתי או לא אשלייתי. משנה מה הידיעה שלי, איכן אני מונח. אז ששואל, או יוני שואל, סליחה, האם אפשר להאמין בחז"ל על עניין השכר, ובכל זאת לדחוק את זה לשוליים בזמן עשיית המצווה? בדרך כלל לא. אם אני מאמין למישהו, אז קשה מאוד לדחוק את זה לשוליים, זה עבודה קשה מאוד. זה כמו שאומרים לך, תשמע, יש לך מיליון דולר, ואתה רואה את המיליון דולר על השולחן, רק תבוא תיקח. ואתה אומר, כן, אני בא לקחת, אבל אני יודע שאני לא אקח. לא, מה זאת אומרת? קשה מאוד. לכן צריך לדעת שכאשר אנחנו מאמינים כבר בחז"ל, דהיינו כבר יש לנו ודאות, שהאמונה הזאת צריך להיות ודאי, שאני כבר בטוח שאני הולך לקבל את האור, אז פה יש לי בעיה כבר בבניית אהבה. אם אני לא אוהב, ויש לי כבר את האור, האור יפגום בי. אז צריך להרחיק אותו, לא רוצה. כשיבוא האור אני צריך לדחוק אותו, אני לא רוצה אותו. כוונה נכונה יכולה לשמור על הרגש הנכון. מה זה כוונה נכונה? שבאמת אני לא עושה את זה בשביל שאני רוצה לקבל, אלא בשביל שאני רוצה לטובת השני. מאמר למד א', אנחנו בטור ב', עמוד שינפי ח'. והנה הזוהר הקדוש אומר, אשר מלכות נקראת חוקת התורה. הוא בא מזעיר אנפין שנקרא התורה, ולא התורה עצמה, שהוא זעיר אנפין, רק דין התורה, גזירת התורה שהיא מלכות. אלא שצריכים לכלול את המלכות בתורה. בייחוד אחד. ושאלנו, מדוע המלכות נקראת תורה? חוקה. מדוע המלכות נקראת חוקה? והתשובה היא, כי מלכות נקראת מלכות שמיים. שהיא מבחינת אמונה בהשם, המשגיח על העולם, בהשגחה של טוב ומטיב. אז למה זה חוקה? דווקא זה נשמע הגיוני מאוד, לא? שהבורא טוב ומטיב.
אלא, אגב, שהאדם מתחיל לעשות חשבון לעצמו, ורואה שהוא מלא חסרונות. ואם כך, אין הגוף יכול להבין שהכל טובות, וגם שניתן לנו להתפשט, להתפלל על המצבים הרעים שאנו מרגישים, בין בגשמיות, בין ברוחניות. אבל לאחר התפילה שאדם מתפלל ולא נענה לתפילתו, והוא רואה שעדיין נמצא בתכלית השפלות, הן בגשמיות, הן בנפש, הן ברוחניות, מרגיש שפל. אז הוא צריך להתגבר ולומר שהשם יתברך, השם של הקדוש ברוך הוא, הוא טוב ומיטיב. וזוהי עבודה גדולה. וצריך לזכור היטב דבר אחד. שכאשר שואלים שאלה מישהו, הוא לא חייב לענות את מה שאני רוצה שהוא יענה. הרבה פעמים אנשים מבקשים בקשות מסוימות מהבורא יתברך, ובאים לתפילה. אז זה כמו אותו הסיפור שאחד בא לרבי שלו, ואמר לו, אני לא מבין את הבורא יתברך, אבל כתוב שומע תפילת כל פה. ואני באתי וביקשתי ממנו על הבית ג' ד' כבר כמה פעמים, והוא לא שומע. אמר לו הרבי, שומע, אבל הוא רק אמר לך על השאלה שלך, בבקשה שלך, לא. הוא לא שומע, שומע, רק לא מסכים איתך. זה שאתה בא לבקש, בסדר. זה שהוא שומע את הבקשה שלך, זה נכון. שומע תפילת כל פה. רק מותר לקדוש ברוך הוא גם להגיד לך לא. הוא לא חייב להגיד לך כן. אתה מתכוון, לא שומע. אתה מתכוון, הוא לא מציית. נכון? קדוש ברוך הוא לא אמור לציית לך. היות שעל כל שאלות שהגוף שואל, אין לאדם תירוץ על פי השכל. אלא הוא צריך לומר, אני מקבל על עצמי עול מלכות שמיים למעלה מהדעת. היות שכך היא גזירת הקדוש ברוך הוא. ועל זה אמרו רבותינו ז"ל, לפי שאומות העולם מונין את ישראל, לומר, מה מצווה זו? ומה טעם יש בה, במצווה למעלה מהדעת, ללכת בצורה של אמונה? מה יש בזה? וצריכים להשיב. חוקקתי, גזירה היא מלפניי, ואסור להרהר אחריה. לכן מלכות שמיים נקראת חוקה. מה זה מלכות שמיים? זה הבחינה של התכלית של האדם. זה חוק. ככה יהיה שתקבל את האור בעל מנת להשפיע. עם כל מה שזה אומר. שזה גם אומר שאתה חייב להיות מתוקן. אתה אומר, אבל אני רוצה לקבל את האור בלי תיקון. אי אפשר. אבל היא חוק התורה ולא התורה עצמה. כלומר, כדי לזכות לתורה, צריך האדם לקבל על עצמו את החוקים שהתורה נתנה לו. אחרת, אי אפשר לקבל את התורה. צריך לעמוד בחוקים. מה, גם אם אני לא מבין אותם לעמוד בהם? כן. אם קנית מכשיר טייפ ריקורדר כזה של צלילים, וכתוב לך בהוראות שצריך ללחוץ על הכפתור הזה פה, השני משמאל, ואתה אומר למה? כל הכפתורים נראים בדיוק אותו דבר. מה זה כל כך משנה? לחץ על זה, ולחוץ על זה, פתאום שומע מה קרה? מה עשיתי? עוד 2 סנטימטר ימינה,
זה מה שמשנה לבורא יתברך, זה מה שמשנה ליצרן, 2 סנטימטר, עושה דברים כל כך גדולים, 2 סנטימטר. אתה יודע, אפילו 2 מילימטר. ממש מוזר, איך הוא מתעסק ככה בקטנות. אבל צריך לשמוע להוראות היצרן, לחוקי התורה, גם אם לא מבינים אותם. אחרת אי אפשר לקבל את התורה, ובזמן שאדם מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, לא מרגיש, מקבל על עצמו. אז הוא נקרא בחינת ישראל. כי על ידי המלכות שמיים, שהאדם מקבל על עצמו למעלה מהדעת, הוא יוצא מן האהבה עצמית. ואז הוא מוכשר לקבל את התורה עצמה. אחרת, אם לא זכה עדיין לבחינת כלים דהשפעה, אז כל התורה שיקח, תלך לסתרא אחרא ולא לקדושה, לצד האחר. לצד שמנתק אותו מהתורה, לא מחבר אותו. היינו, אור התורה, שהוא הטוב והעונג שהנבראים צריכים לקבל, ילך להקליפות. שמה זה קליפה? שאומרת, אני רוצה לקבל ועל מנת לקבל, ולא מעניין אותה החוקים. עם חוק, בלי חוק, עם תורה, בלי תורה, אני את שלי רוצה. ובגלל זה, היה הצמצום וההסתר. כדי שהכל ייכנס לתוך מסגרת הקדושה. לכן דווקא כשאדם זוכה להיות מבחינת ישראל, היינו שכבר זכה למלכות שמיים, שבכל מה שהוא עושה אין לו מחשבה אחרת, אלא המחשבה מצד האמת, להשפיע נחת רוח ליוצרו, אז יכולים לתת לו מבחינת תורה. דהיינו את תור התורה. ובאמור יוצא, זה שאסור ללמד תורה לעקום. שמי זה עקום? עובדי כוכבים ומזלות, מחפשים את העוצמה ולא האמת. אסור ללמד לעקום עבודה. ברור שאפשר ללמד, ללמוד תורה. כל זמן שהאדם עדיין נמצא בבחינת עקום. כלומר שעדיין מה שמעניין אותו ואחד שהוא משקיע זה באהבה עצמית. כי עניין אמונה למעלה מהדעת, הנקראת מלכות שמיים, שהוא מבחינת חוקה, זו עצה לצאת מן האהבה עצמית. שאי אפשר לצאת מן האהבה עצמית בלי המציאות הזאת שאני רוצה לעבוד לשם שמיים. לא תמיד יכול אבל רוצה. החל אומר, עניין אמונה למעלה מהדעת הנקראת מלכות שמיים, שהיא בחינת חוקה, זו עצה לצאת מן אהבה עצמית. ואם אני אומר, תודה רבה, אני לא צריך את העצות האלה, אני רוצה לצאת עם אהבה עצמית. אומרים לך, זו עצה שאתה חייב לקבל. ולזכות על ידי זה לבחינת ישראל, לפי סדר העבודה, שניתן בזמן שהאדם רוצה לקבל, על עצמו מלכות שמיים, בבחינת מוח ולב. וכאשר האדם זוכה לבחינת ישראל, היינו שכל מעשיו יהיו רק לשם שמיים, שזה מה שיעניין אותו בחיים. אז הוא הזמן שיכול לקבל את התורה, ולא חוקי התורה, אלא את התורה עצמה. ואין הקליפות יכולות לנוק מהקדושה. אבל מי שהוא מבחינת עקום, היינו ששקוע באהבה עצמית, אינו יכול לקבל את התורה. כי הקליפות ינקו לרשותן את כל תורתו. אני צריך להיזהר מזה. צריך אדם לפשפש במעשיו, מה אני באמת רוצה? על מה אני באמת מתפלל? מה מעניין אותי בחיים?
אם אהבה עצמית, אני רחוק מדרך תורה. אם מה שמעניין אותי זה אהבת השם, אפילו לפעמים זה כבר מקרב אותי לדרך תורה ולגילוי האור הגדול בתוכי ממש. איך זה יותר נכון להתייחס לבורא, האם כסובייקטיבי או כאובייקטיבי? מצד העבודה של האדם. כאובייקטיבי. אז למה נראה שאנחנו, כל הרעיון של לעשות נחת רוח ליוצרו, זה רעיון שכביכול אני צריך לחפש מה הוא רוצה, מה אצלו קורה. איך צריך להסתכל על זה? זה כאילו שהוא, כאילו שהוא בר שינוי, תלוי בי במה שאני עושה. הוא לא בר שינוי, אבל נקודת ההסתכלות שלי היא ברת שינוי. נקודת ההסתכלות שלי על הבורא היא ברת שינוי. אפשר שהיא תהיה כזו, אפשר שהיא תהיה אחרת. לכן האדם צריך לראות שהוא צריך לשנות את צורת ההסתכלות שלו על הבורא. ובזה יש לפרש מה שאמרו רבותינו ז"ל בחולין, דף פ"ט עמוד א', אין העולם מתקיים אלא בשביל מי שבולם את עצמו בשעת מריבה. עד כאן לשמה. ויש להבין זאת. אם האדם אינו בולם את השני, אלא משיב לחברו בשעת המריבה, משיב לשני בשעת המריבה, על ידי זה העולם אינו יכול להתקיים. וקשה להבין. ובאמור יהיה הפירוש בדרך העבודה כך. העולם הוא האדם עצמו, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, שכל אדם הוא עולם קטן. בפני עצמו. ובזמן שהאדם מתחיל לריב עם הרצונות הגופניים, דיינו האדם שבו הרצון להשפיע על נחת רוח לבורא, והרצון הגופני לקבל לעצמו רבים ביניהם, ורוצה לקיים מה שאמרו רבותינו ז"ל, לעולם ירגיז אדם. יצר טוב על יצר הרע, הוא פרש. שיעשה עמו מלחמה, הנקראת מלחמת היצר. כלומר, שבזמן שאדם דורש מהגוף, שיעשה הכל לשם שמיים, וזה מרגיז את היצר הרע. זה מרגיז אותו מאוד, היות שרוצים לבטל את טבעו, היות שאדם רוצה לבטל את רשותו של יצר הרע לגמרי, ורוצה שכל מה שהוא עושה יהיה לשם שמיים. אז הגוף, הרצון הגופני בא אליו בטענות צודקות, טענות שכליות ברורות של מה יצא לך מזה. ואם רוצה להתקיים, היינו, שרוצה לבוא לתכלית השלמות, הוא לקיים את רצון השם להיטיב לנבריו, היינו, שיזכה לאור התורה, שהוא הטוב והעונג שבמחשבת הבריאה, אז אסור לבוא במסע ומתן עם הרצונות הגופניים, אסור לענות לגוף דברים שכליים. היינו שהאדם יגיד שהוא הולך בתוך הדעת. היות שבתוך הדעת המורגשת, היכן שהאדם נמצא, מוכרח להיות בעל מנת לקבל. אלא במצב הזה בולם את עצמו בשעת מריבה ולא עונה תשובות שכליות. זה נקרא שהוא בולם את עצמו. הוא רוצה, יש לו תשובה, הוא בולם את עצמו ואומר לו, הצדק איתך בבחינת השכל ואני הולך למעלה מהדעת, וזה נקרא קהה את שיניו. איך מקים את כל השינונים?
לא בשינונים נוספים. אין פותרים את ריבוי הספק, את הספק מריבוי הספקות, אלא את הספק פותרים על ידי ריבוי הוודאים. מהו ודאי? שם עקן. גימטריה ודאי. לכן אתה צריך לבלום את עצמך כאשר בא הרצון הגופני, ולא לתת לו תשובות שכליות. מה הן תשובות שכליות? סיבות ותמוצים. למה צריך להתגבר על הגוף? למה צריך לעשות בהדמנת להשפיע? לא צריך את זה. צריך לומר, החלטתי ככה וככה אני עושה.